אתה חושב לפגוע בנפשות של אנשים, זה ככה בעל ענן אצל השם? אל תשחק עם זה. אתה תשחק בזה, ישחקו בך. יותר מתמיד תזכור, מה שאתה תגיד, יגידו עליך. מה שאתה תעשה, יעשו לך. מה שאתה תלכלך, ילכלכו עליך. מה שאתה תיקח, ייקחו ממך. במי שאתה תפגע, יפגעו בך. איפה שאתה תפגע, שם אתה תיפגע. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מי שאי פעם חטא, פגם, עשה, לא יודע מה, אתה תקבל את זה בחזרה. אבל אם אתה רוצה להימנע מהמכה הזאת, אם אתה רוצה להימנע מהמקם הזה, מה זה מקם? מידה כנגד מידה. אם אתה לא רוצה שאני אאתר אותך, תחזור בך. כי אני הבטחתי הבטחה אלוקית. מה שתעשה, תקבל בחזרה. אני לא יכול לחזור בי. אבל בתנאי אחד אני חוזר בי. אם אתה חוזר בך. לכן כתוב בתורה שאדם שב להשם, מה זה נקרא? חוזר. חוזר בתשובה, מלשון שבות, מלשון לשוב, מלשון תשובה, מלשון שב הביתה, שב בחזרה. ושאדם עובר עבירה ועוזב את השם, בוגד בהשם, איך זה נקרא? עובר עבירה, עבריין. מאיזה שורש מילה? מלשון עבר. הוא עובר, הוא הלך מעבר, הוא עבר ממני, הוא עזב אותי, הוא הלך לי, הוא בגד בי, הוא נהיה עבריין. הוא אומר, אני הבטחתי, מי שעובר עבירות, מי שעושה בעיות, יראה את זה בחזרה. אבל אם אתה חוזר בך, שובו אליי. אומר השם, תחזור בך. כי אם לא תחזור בך, אני חייב לתת לך את העונש. אני חייב לשלם לך מידה כנגד מידה. אני חייב להעיר אותך. כי אני הבטחתי שהמידה הזאת לא בטלה. רוצה שאני אבטל ממך? תחזור בתשובה. איך יודעים? שובו אליי. הכוונה תחזור בך. תחזור אליי ואני רק אחרי שתחזור. אשובה אליכם, אני אחזור בי מהמידה הזאת. לא תחזור בך, לא תשוב, לא תבקש סליחה. איך אני אסלח לך? איך אני הבטחתי בתורה? מה, אתה רוצה שהתורה יזרקו את המחל הים? יגידו, אין פה אמת, אין פה צדק? אני דיין האמת. אני אל צדק, אני צדיק. צדיק השם בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. אני חייב ללכת איתך ככה. אם אני לא אלך, מה יגידו העולם? אין השם? שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה. אתה עושה יום מצווה, לא תראה אותה מחר. אתה נותן משהו, לא תקבל בחזרה מחר. מה נראה לך שהשם שוכח? אף אחד. אף פעם. לעולם לא. אני אומר לכם, על החיים שלי 40 שנה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד, אף פעם, בשום מקרה, לעולם לא. ושולח לך שליחים שכל מה שאי פעם אתה עשית מהלב ונתת, אולי אלה שעשת להם לא יחזירו לך, אבל הוא שולח לך אנשים חדשים, אחרים, אפילו מדי פעם זרים לך, שמרימים אותך, משלימים לך, אוהבים אותך. פרשה קודמת, איך אמר הקדוש ברוך הוא למשה? של, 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 תוריד! של, נעליך, מעל רגליך! תוריד את הנעליים, משה! אומר לו הקדוש ברוך הוא, אבא, רק, אני מוריד, רק תסביר למה. אומר, כי מי שהולך עם נעליים, אז הוא לא מרגיש על מי הוא דורך. כשיש לך סוליה, אז אתה דורך על הכל ואתה לא מרגיש. אבל כשאתה מוריד נעליים, משה, אתה מתחיל להרגיש כל אבן, כל זכוכית, כל פיסה, כל קוץ, כל משהו אתה מרגיש. ואני בדרך שאתה עולה, משה, כי אתה בדרך לעלות, יש לי תנאי שתעלה, משה. אל תעלה ואתה דורך על המשהו. כשאתה רואה משהו בדרך, אתה יודע שזה יחר, תיזהר, כי יחף נזהר, תהיה יחף. מי זה יחף? נזהר לדרוך. כי אם אתה תעלה ותדרך, לא שווה לי שעלית, אני אפיל אותך.
אתה רוצה תמיד להישאר למעלה? שאל נעליך, מעל רגליך. אתה הולך לדמות, אתה דורך על אדמת קודש. אנשים זה קדושים, אנשים זה הילדים שלי. לך תגיד סליחה לבן אדם. לך תקה סליחה מבורא עולם. עדיף שהקדוש ברוך הוא, יראה את הסליחה שלך, שאתה חוזר בך ויחזור גמור בו. כי אם הקדוש ברוך הוא לא יחזור בו, אתה לא תחזור. אתה לא תחזור. אתה תחזור בצנצנת. לכן, רבותיי, דיברתם פעם לשון הרע? תעשו תשובה. לכלכתם פעם על מישהו? תעשו על זה תשובה. מול הבן אדם מבקשו סליחה, עדיף, איך אומר רבי נחמן כותב, עדיף לאדם להתבייש מול בן אדם אשר פגע בו. ולבקש התנצלות ולקבל מחילה, שמה גם לא יקבל, עדיף עלו להתבזות בפניו מאשר להתבזות בפני בורא עולם, שהיה מבזה אותו בפני רבי.